תשימו. חג שמח לכולכם. אוהב אתכם. בגובה העיניים. כל הזמן. איפה שאני נמצא, תמיד בגובה העיניים. כל דבר, לדבר, לצחוק, מה שצריך. אם צריך לשפוך על הלב שלי מה שיש לי לדבר איתכם, אם אתם זורמים איתי באהבה ועניינים, אני מדבר חופשי. לא צריך להסתיר. אבל יש אנשים משתמשים בכם, כביכול הוא כזה וזה, הוא ידבר איתך מאחורי גב שלך. אתה איתו כאילו כל הזמן. אלה האנשים שאני לא סובל לראות אותם. What the fuck is going on? You mind? אתה צריך לדבר ליד אנשים, עם אנשים. אתה לא צריך, אחי. אתה לא צריך. אתה צריך חוכמה. חוכמה, חשיבה. כדלך. אל תשתמש. אל תשתמש. זה, אתה יכול לאבד את החיים שלך. מילה, לא מוצאים לבן אדם סתם לזרוק מילה, ואתה בסדר. בן אדם ירדוף אחריך כל החיים. אסור להגיד דברים כאלה, חבר'ה. זה לא ניסיון, זה צבירה לראות דברים, לצפות בדברים נכונים, לחשוב בדברים נכונים. אז אתה מוביל את עצמך למוביל הגדול בראש. כי אתה לא לוקח איזה ברצינות, אתה לוקח, בוא נגיד ככה, מה נגיד לך? לא כדפיקות ולא... שורה תחתונה, מה בא לספר לכם? אנשים לפעמים פולטים מילים שפוגע. אוקיי. לפעמים בטעות, בן אדם נפלט לו מילה. המילה הזאת יש לה מחיר. שלא תקראו אותי אני עבריין או משהו. יש אנשים שלא יודעים לצחוק. הם לא יודעים איך להתנהג עם בן אדם. אז זה או ידיים, או מה שאתה שולף בידיים. You know what I'm saying? אז החיים זה לא בונים ככה. החיים לא פשוט, נשבע לכם, החיים לא פשוט. החיים שאתה רואה ברחוב, הרבה מומללים, אני לא הייתי מומלל, יותר טוב ממני מומלל לא היה במדינת ישראל. ישנתי בחוץ, אפילו לא סיפרתי על המשפחה שלי, לא באת לי עכשיו אני מפרסם, כי זה אני כבר עברתי את השטויות האלה. שישמו, שיראו, הם שמעו כבר יודעים, זה לא מעניין אותי אפילו. אבל זה פוגע, זה פוגע, חבר'ה, זה פוגע. אסור לזרוק מילים לבן אדם סתם. אתם לא יודעים באיזה צד הוא נפגע. לא למילה שלך. אז הוא ייפגע, יזרוק מילים, ואתה זורק מילים. אסור. זה מה שאני אומר. תמיד תדברו על דברים אחרים, על החיים, על העם, על ישראל. במקום לחטט על החיים בין... זה מה שאני חושב. לדעתי. מה יקרה לישראל? מלחמה כל הזמן. מה איתנו? אין מה לאכול. אתם זונות, אתם שותים ומתמסטלים ורבים ביניכם. מה זה יעזור? מה זה יעזור למדינה הזאת? מה זה יעזור למדינה הזאת? תקומו, תילחמו, שעולה לנו חלב בקיוסק, בכל המקום, עולה לנו הרבה דברים בעולם הזה. הרבה כסף שאנשים אין להם מה לאכול במדינת ישראל. על זה אתם צריכים לחשוב. על זה.
על השנה החדשה, שיהיה טוב לכולם, לעם ישראל. לא משנה ערבי, נוצרי, בדואי, וגרוזיני, whatever, יש לנו בכל הצבעים. כולנו שנהנה בכל המאכל שיהיה לנו בבית. שלא יהיה חסר. זה מה שאני מתפלל. זה מה שאני מתפלל, לילדים, שיהיה משהו לאכול. אבל אנחנו כל היום מתעסקים על מלחמה. מזונות בארצות הברית תעלה לו על בשר, יסובב לך את כל החנות. אנחנו נתיק, זה גם יבוא מתישהו. זכרו, אסרגדו בוגה לעמריז. את המילה הזאת אל תשכחו. יהיה פה, זה פה, זהו, חבל על הזמן. עכשיו אנחנו בקומנדו עם ארנולד שוורצנגר, ועם, זה שבא מעולם העיצון שהוא נופל. אנחנו בטרמינטר נהיה בסוף דבר. העולם הזה הפך להיות מפגר, משוגע. כל שנה הפך להיות מפלצת. מזג האוויר גם אותו דבר. אוכל. די. אני כבר יודע מה אני מדבר. אני די בוגר להבין את זה. ראיתי את הכל. כל כלי נסעתי בו. אין כלי שלא נסעתי בחיים שלי. רק מסוק, רוצה לנסוע במסוק, אבל זה צריך כסף. לנסוע בכל כלי שאני אוהב בחיים שלי. החלום שלי עם דיזל, אם יגשים לי את החלום, ארצות הברית, שתי האחים, שאני מאוד מעריץ אותם, אלה אנשים מתישהו יעשו לי הפתעה. אני מעריץ אותם כבר המון שנים. לא הצלחתי אפילו להשיג אחד שאי אפשר לדבר איתם, אבל אני תמיד בלייקים והכל. מתישהו, אני בגיל מבוגר, אבל יהיה. אבל אני אשיג אותם. אני מת לפגוש אותם, מול פנים בפנים. כמה שהם... אני אוהב אותם. הם מצילים תוזון, ואנשים טובים, לא משנה מה. זה ביזנס, אבל בביזנס יש את הדבר הזה, יכולת, לא יכולת. כל דבר הם בכוח, הם הולכים עד הסוף, לא מוותרים. זה אנשים the best in the world, the best. יאללה חברים, שיהיה לנו טוב לכל העולם, שיהיה שקט, שלווה, לעם ישראל, לכל העולם, ערב, לכל העולם, אמריקה ו-whatever. העיקר שיהיה שלום, תגיעו להבנה, אתם סתם cut bullshit, סתם לנקות את העולם, אתם רוצים לעשות את זה בכוח, לא יודע למה, בגלל יש להם כסף, אתם משתינים על הקשת, כאילו, יאללה בוא נלחם. אז אנשים פשוטים פה סובלים נורא, סובלים, די, מספיק, כמה אני אפשר לדבר על זה. די כבר 200, 300 שנה כבר מלחמה בעולם הזה. די. תעשה, די כבר, די. תתקדמו, בואו נתקדם. מה שנשאר לכם, כבר הרגתם, די, מספיק.
העולם רוצה לשבת בשקט. רוצה להתקדם. יש אנשים שלא הביאו לעולם ילדים. אתם הבאתם לעולם. אז, what the fuck?